ישראל מייצרת כ-6.5 מיליון טון פסולת בשנה. לא מעט בשביל מדינה של 7 מיליון אזרחים. יצאנו לחפש אמנים המשתמשים בפסולת כגון פלדה, פלסטיק, נייר ואפילו צמיגים על מנת לייצר אומנות מקורית. סטודיו פלדות, בית ספר למספר אמנים החולקים את האידיאולוגיה האקולוגית של מחזור פסולת ומתמקדים בפלדה כחומר גלם ראשוני. אנחנו עובדים בחומרים ממוחזרים, ממחזרים חומרים. אנחנו לוקחים פסולת של ברזל, כלי עבודה ישנים, כלי עבודה של נגרים, כלי עבודה של כלי גינה. הנה, זה הפרקידון של אופניים. אופניים זרוקות שנזרקו באשפה, לקחנו, חתכנו, כבר זה חלק יצא מזה. יש כאן דוגמה אחרת. זה צינור מפלט של מכונית. לוקחים דברים ישנים שניתן להשתמש בהם, ומהם עושים את מה שאנחנו רוצים, כי הם משנים להם את הצורה לגמרי. בהמשך נסענו לשייח דנון, יישוב ערבי ציורי בערי הגליל המערבי, סמוך לנהריה. ביישוב זה מתגורר מוסא שולי, המוכר כאמן מקורי המייצר כלי נגינה. זה קוראים לו קוואלה. קוואלה זה משפחת הנאי, משפחת כלי הנשיפה. ואני בונה אותו בפלסטיק, שהוא ממחזור. אלה החשמלאים שהם זורקים כמה חתיכות, אז אני אוסף אותם. אני בנה בשבילי, בשביל חברים, ככה, את הכלי הזה. אני מחכה כאילו את הבמבוק, כן? זה ממש חיקוי במבוק, אבל זה פלסטיק. בניגוד לאמני הסטודיו, המשתמשים בפלדה, מוסא מתמקד בשימוש בפלסטיק להפיק את כלי הנגינה. כמה קילומטרים צפונית לשייח דנון, הגענו לתחנה האחרונה במסע. אהובה חזן מעצבת פסלים בדמותם של חיות, בני אדם וחפצים, מפסולת של נייר ואדמה. בעצם חלק גדול מהעבודה שלי זה חיפוש. כיתות רגליים אמיתי בלחפש, בלחקור, בלבדוק, בלקלוט כל מיני דברים קטנים שאני מוצאת בדרך לאסוף אותם, ולהפוך אותם לחלק מהעבודה שלי. חלק מאוד משמעותי. הדבר הזה הופך לפי. אחרי שאני שמה בזה את הנייר, אם הדבר הזה, זה הופך להיות החומר שאיתו אני מציירת ומפסלת פשוט. נניח שזה הפורמט שלי, אני פשוט מניחה אותו על האבן, ואיתו אני ככה מציירת, פשוט ככה. האומנים בכתבה מייצגים דרך חשיבה מקורית להפקת אומנות מזבל. הפסלים, המוזיקה והציורים הם תוצרי הלידה מחדש של הפסולת.